שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני מכין מוסקה צמחונית מדהימה עם תפוחי אדמה, מתכון של דפני מהבלוג רשימות של אמא. מתכון נהדר, ימצא חן גם בעיני הצמחונים, גם בעיני הטבעונים וגם בעיני כל היתר. אז בואו מיד נצא לדרך, מתכון נפלא, יש הרבה עבודה, אז קדימה. אוקיי, אז מה היה לנו? יש לנו כאן 3 חצילים ארוכים, יפים, מבריקים, כמו שאני אוהב. אנחנו חותכים להם את הקצה וחותכים אותם לפרוסות בעובי של סנטימטר בערך כל פרוסה. ברקע אני מדליק תנור ל-200 מעלות. ככה אני עושה עם כולם. אתם רואים, זה הגודל. נגמור לפרוס, נמשיך הלאה. כעת אני לוקח תבנית של התנור, שם עליה נייר אפייה ומסדר עליו את החצילים שפרסתי. ככה אני אסדר את כולם, כמה תבניות שצריך. לאחר שסיימתי לפרוס, לוקח שמן זית ומזליף בנדיבות מלמעלה. גם ממליך מעט. ומכניס לתנור שחיממתי ל-200 מעלות. כמובן שאני מסדר במספר התבניות שנחוץ לי עד שאני מסדר את כל הפרוסות. אחר סידרתי בתבנית נוספת, זה יסתדר לי בדיוק בשתי תבניות. אני מכניס לחצי שעה לתנור עד שהם מתרככים ומזיבים. תראו את זה. בזמן שהחצילים בתנור, לוקח כוס וחצי של קינוע, חצי. דפני השתמשה בקינוע אדומה, יש קינוע רגילה, אני מקווה שזה אותו דבר. אני את האמת מודה שאני לא מכיר אותה, את הקינוע האדומה. ועכשיו אני שוטף את הקינוע היטב בכיור. לאחר השטיפה סיננתי אותה, מסננת, ואני מכניס אותה לתוך סיר. לסיר אני מוסיף גם 3/4 כוס אורז ו4 כוסות מים, סליחה. 1, 2, 3, 4. ומעט שמן זית, סדר גודל של כפית. אני מדליק את הלהבה. מביא לרתיחה. אחר כך נמשיך. בעודי מחכה לרתיחה אני מקלף 2 תפוחי אדמה. זה לא טוב. כאמור מקלף 2 תפוחי אדמה, במקרה שלי 3 כי הם די קטנים, אז אני הולך על 3. ואני מקלף גם 2 גזרים.
קוטם את הקצוות שלהם. את הגזרים אני מגרד, אפשר גם בפוד פרוססור אם אתם רוצים, אבל אפשר גם בפומפייה. את תפוחי אדמה אני פורס לפרוסות דקות. ככה אני עושה עם שלושת התפוחי אדמה הקטנים שיש לי. כאמור, אם יש לכם גדולים אז רק 2 תפוחי אדמה. גם אותם אני אניח בצד. בינתיים הקינוע שלי רותחת, בואו נעבור אליה. הקינוע רתחה, אני מוסיף מעט מלח, משהו כמו חצי כפית, מערבב ומעביר ללהבה הכי נמוכה בגז. ואת הסיר אני אכסה. ונותן לזה חצי שעה ככה להתבשל. חוזר לי לכאן, ממשיך עם התפוחי אדמה עם הפרוסות הדקות. את הקינוע אני אערבב פעם אחת תוך כדי הבישול עם כף עץ. מזכיר לכם, קילפתי 2 גזרים, גירדתי אותם פה ליד. לוקח גם בצל אחד גדול וקוצץ אותו דק. כל הלכלוכים אני מעיף לכיור, ובסוף העבודה אני אוסף את הכל לפח. כאמור אני קוצץ את הבצל, כל אחד בשיטת הקיצוץ שלו. כמובן שלטבחים יש שיטות קיצוץ מהירות יותר, אבל אני לא ממהר לי לשום מקום, אני קוצץ איך שבא לי. ואני מכניס את זה לכלי קטן. לאחר כחצי שעה אני מכבה את התנור ומוציא את החצילים. אתם יכולים לראות שהם השחימו, יש לי עדים במשקפיים, וגם התרככו. אני אניח אותם בצד על מנת שיתקררו מעט. אוקיי, אנחנו ממשיכים לתוך מחבת עמוקה יחסית. שופך קצת שמן, מדליק את הלהבה. כאן עדיין יש לנו את הקינוע, יש לה עוד 2-3 דקות, ניתן לה לסיים ונוסיף אותה במתכון לפי הסדר. תן לשמן להתחמם מעט. כשהשמן יתחמם, אתם זוכרים את הבצל שגירדנו, שחתכנו לפרוסות דקות, אז אני מוסיף אותו. המתכון הזה קצת ארוך מהרגיל, אבל תהיו בטוחים שתוצאה שווה. אני מטגן את הבצל עד להזבה. בינתיים נגמר זמן הבישול של הקינוע, אני מסיר אותה מהאש, משאיר כאן. תכף היא תשתלב גם היא במתכון.
כאמור בצל עד הזבה. כשבצל הזיז מעט, אני מוסיף אליו 3 שיני שום קטוש. שום קטוש כזה, מספיק 2, אני מערבב. אפשר להוריד את הלהבה ללהבה נמוכה. כעת אני מוסיף את הגזר המדורג שגירדתי קודם, 2 גזרים, אתם זוכרים? ושוב מערבב. אני מערבב עד שהגזר מתרכך. בערך 2-3 דקות. אחר שהגזר יתרכך מעט, אני מוסיף לו פפריקה מתוקה, כפית עמוסה, מעט מלח, גם חצי כפית, וקורת של פלפל שחור, ומערבב. עכשיו מכבה את האש ומחבר בין הקינוע והאורז והבצל והגזר. בעיקרון זה היה צריך להיות הפוך, אבל אני חושש פשוט שזה לא ייכנס לי למחבת, אז אני מערבב הפוך, לא כזה משנה. אני מערבב ביניהם. איזה יפה וצבעוני זה. עשו את זה בזהירות, שזה לא יישפך. מצד שני שזה יתמזג. עכשיו אפשר לטעום, ואם צריך להוסיף קצת מלח, תוסיפו. גם זה בפני עצמו כבר מנה. אפשר לאכול אותה ככה. אחלה תוספת. עכשיו אנחנו מכינים את הרוטב. בתוך קערה אני מכניס 260 גרם רסק עגבניות, שזה 2.5 ועוד קצת קופסאות של 100 גרם. זה. נוסיף גם 3 כוסות מים. כפית אחת של אבקת שום, אין לי אבקת שום, אז אני שם שום קטוש. כפית פפריקה מתוקה.
מלח ופלפל שחור, מלח חצי כפית ופלפל שחור, שוב קורת, ואני אערבב את זה. בינתיים את התנור אפשר להדליק בחזרה ל-220 מעלות, עם מערבב כאן את הרוטב. עד שאני מקבל מסה אחידה. זהו. אוקיי, בשעה טובה אנחנו מתחילים להכין את המנה ומתחילים לראות את הסוף. לקחתי תבנית פיירקס בגודל של 35 סנטימטר על 20, משהו כזה, ודי עמוקה. בתחתית שלה אני שופך מהרוטב ככה שיכסה את התחתית. אפשר עוד טיפה. על זה אני מניח חלק מפרוסות החציל. שימו לב שהחציל צריך להספיק ל3 שכבות, תסדרו אותו בהתאם. הגודל כאן של החצילים לא משנה. אוקיי, כבר נראה יפה. על החצילים אני מפזר חצי מתערובת הקינוע. משטח אותה. הכל בשלווה, בזהירות. אם צריך נוסיף עוד. נוסיף עוד טיפה. גם בקצה עוד קצת. זהו. עכשיו זוכרים את התפוחי אדמה? אז אנחנו מניחים אותם עכשיו, כל הכמות, מסדרים אותם יפה כזה. עכשיו אני יוצק עוד רוטב. דפני פיזרה כאן רק חצי מכמות התפוחי אדמה. אני רואה שזה הם לא מספיקים לשתי שכבות, אז החלטתי לפזר אותם בשכבה אחת. כאן עוד רוטב. ושוב אני מפזר חציל. את החלק השני של תערובת הקינוע.
ממש גבוה. שוב אני מזכיר לכם שהדלקתי תנור ל-220 מעלות. משטח. כאן אמורה הייתה לעבוד שכבה של תפוחי אדמה, שוב רוטב, החלק האחרון בעצם של הרוטב, ופרוסות חציל, ועליהם אמור היה לבוא עוד רוטב, אבל כבר לא נשאר לי. זה אולי תחלקו לכם את זה ככה קצת יותר טוב. טוב, גם החציל לא הספיק לגמרי, אבל בסדר, סביר, ככה. עכשיו נשאר לכם עוד רוטב מלמעלה. זה כל כך ספוג ברוטב, לא כזה קריטי. תראו איזה יופי. עכשיו את כל זה אני מכניס לתנור אחרי שאני מכסה בנייר כסף. תכף נעשה את זה. כאמור עכשיו אני מכסה בנייר כסף. מניח על תבנית. וכל זה נכנס לתנור, חום של 220 מעלות למשך כשעה וחצי. ואנחנו נתראה אחר כך. הנה זה כאן. אחר כשעה וחצי המוסקה שלנו יוצאת מהתנור. תראו כמה שהיא יפה, צבעונית, ריחנית. מכל כיוון שלא מסתכלים עליה היא נהדרת. נקרר אותה אם יש לנו סבלנות להתאפק, ויהיה יותר קל לחתוך אותה. כל שנותר לעשות זה להודות לדפני על עוד מתכון נפלא. ייכנסו לבלוג שלה, רשימות של אמא, ותתענגו על המתכונים. תודה רבה לכם. אני חושב שהמתכון הארוך הזה בהחלט משתלם, ואתם תתענגו על כל ביס. אז להתראות בסרטונים הבאים.